שלוש פעמים בשבוע בשנתיים האחרונות עושה האמבולנס של חברת א' ד' את הדרך הזאת כדי לפגוש את נתנאל הנזקק לטיפולי דיאליזה ולהסיע אותו לבית החולים בנהריה. בוקר טוב, מה שלומך? הכל בסדר? ברוך השם, יהיה טוב. נתנאל הוא אחד מתוך כ-120 חולים במחוז צפון אשר משתמשים בחברות אמבולנסים פרטיות לנסיעתם לבית החולים וממנו. בממוצע, כ-12 פעמים בחודש. הוא בא אליי הביתה, לוקח אותי, מחזיר אותי. יש תקופות שאני לא בשפיות מוחלטת. אז אני לא מחליט באותו יום שאני לא רוצה דיאליזה. אז הם באים אליי הביתה, יושבים משכנעים אותי, ממש משפחה. טיפולי הדיאליזה נחוצים לנתנאל כדי לחיות. אין לו ברירה אחרת ואין שום דרך אחרת שבה הוא יכול להגיע לבית החולים. אך נסיעה כזאת עולה כסף. עד עכשיו גבו בחברות האמבולנסים הפרטיות על פי מחירון מדה, כ-700 שקלים לנסיעה הלוך חזור. על פי חוזר משרד הבריאות, קופות החולים נתנו החזר של 50% מההוצאה. את 350 השקלים הנותרים, חברות האמבולנסים פשוט לא גבו, והסתפקו בכסף של הקופה, וכך יצא שהחולים לא שילמו דבר. היינו מסיעים את החולים שנוסעים לבית החולים בסביבות ה-13-14 פעמים בחודש, לקבל את הטיפול, שזה בעצם טיפול מציל חיים עבורם. יש לנו הסדר איתם, לא על 100% מהסכום, שהקופה משלמת במקום החולה. אלא שלפני שבוע קיבלו מטופלי הדיאליזה שייכים לקופת חולים כללית מכתב שמשנה את הכללים. קופת חולים כללית פרסמה מכרז להסעת הנוסעים. החברה שזכתה במכרז הוזילה את הנסיעות מאוד, מ-700 שקלים בממוצע ל-350 שקלים. אבל מה שטוב לקופה לא טוב לחולים. מאחר שהתעריף נמוך יותר, החברה החדשה גובה מהחולים השתתפות עצמית ממוצעת של 175 שקלים לנסיעה. כלומר, 2,100 שקלים בחודש. כדי שנעשה חישוב כמה טיפולים בשבוע? שלוש. ואנחנו נגיד קוראים לזה 175 כפול 3, כפול בהנחה שיש 4 שבועות מלאים באותו חודש, אז זה משהו כמו 2,100 שקלים בחודש. אתם רוצים שאני אוסיף עכשיו 2,000 שקל, 2,200 שקל לחברה החדשה השתתפות כל חודש. מאיפה אני אמור להביא את זה? מאיפה אני אמור להביא את זה? אין לי מאיפה להביא כסף למשקפי ראייה כבר כמה חודשים. אז באים אליי ורוצים לקחת ממני כסף על אמבולנס. מה, אני נוסע לטיול? לאן אני נוסע? השינוי היה כל כך מהיר, עד שאפילו בתוך הקופה כבר לא בטוחים מה המצב הנוכחי. עכשיו יש חברת שרפל שזכרה במחרז. אין לי את החברה שהם הייתם עושים בחברת אמבולנס דורון. מה זאת אומרת? ואני תוצרה את העבודה איתם. למה? גם אחרי זה... רגיל עליהם, זה כמה שנים. מה שהם גובים, אתה מקבל 50% אחוז. אתה לא צריך לשלם על זה, אתה לא משלם על זה. ניסינו להבין למה החולים צריכים להתחיל לשלם עכשיו, אבל לא קיבלנו תשובה. לגבי חברת שרפל, זה משהו חדש. אני לא מכירה אותם, אני לא יודעת מה ההתנהלות שלהם. אם אתם תצטרכו לשלם להם במזומן, להוציא את הכסף, והם נותנים קבלה, ועם זה אתם מגיעים לפה. האם? מי לשלם אפס, אני עולה ללשלם כמעט 2,000 שקלים בחודש. יכול להיות שאתם לא תשלמו כמו אצל דרום. אחרי שגם ממנהלת הסניף לא קיבלנו תשובות, נשלחנו למנהלת אשר, קופת חולים כללית. על פי חוק, אתם צריכים לשלם 50%. אתה מעניין אותך שמעכשיו, אתה צריך לשלם 2,000 שקל במקרה הזה. אנחנו באמת עושים סדר בסיפור הזה. ואני יודעת שאתם מעמיד למען. אני מודעת לזה. קופה לא יכולה להחליט על כזה דבר, שיש עליו, כמו שאתה אומר, חוזר משרד הבריאות, היא לא יכולה להחליט על כל דבר, אז הם אומרים בסדר. אם אתם מגיעים לאיזשהו מכרז שבו עשיתם עם לפחות שתי חברות, במקרה הזה יש פה שתי חברות, יש את שרפל ויש עוד א' הרן. רק שזה לא מדויק. לשתי החברות שזכו במכרז של הכללית על אותו אזור גיאוגרפי, יש אותם בעלים. האם בקופה לא ידעו מכך? ניסינו להבין איך החברה החדשה הציעה מחיר שנמוך כמעט בחצי מהמחירון של מדה. לגימל, עובד לשעבר בחברה, יש הסבר. הם זוועה חבל על הזמן. זה ההתנהגות, זה השקר שלהם, זה האיחורים. אמבולנס מגיע אחרי שעתיים שלוש וארבע לפעמים. לא דופקים חשבון לאף אחד. אתה מבין? זה לא שירות.
אני חושב שלעתיד הרחוק הם רוצים פה לשרוף, בוא נגיד, 3-4-5 חברות קטנות, שלא יהיה להם אף מתחרה, ואחרי כמה חודשים, חצי שנה, שנה, בוא נגיד, הם יכולים לעמוד בזה, ואז הם יגידו, במקום ה-78.5 שקל, אני רוצה 300 שקל. את נתנאל, כל החישובים הכלכליים של הקופה לא ממש מעניינים. מבחינתו, הוא לא שילם קודם דבר, ועכשיו צריך להוציא 2,100 שקלים בחודש מתוך קצבה של 2,400 שקלים שהוא מקבל מביטוח לאומי, רק בשביל להמשיך לחיות. תגובת חברת שרפל. שרפל מעמידה שירות אישי והתחייבות חברתית על פי הוראת החוק, והרבה מעבר לכך. צוותי החברה עובדים יומם וליל, בכל יומות השנה ובכל תנאי מזג האוויר במשך שנים, לשרת את לקוחותיה הזקוקים לשירות מקצועי ועדיב. תגובת קופת חולים כללית. בעקבות המכרז ירד התעריף בעשרות אחוזים, דבר שהביא להוזלה ניכרת בעלות ההשתתפות של המטופל. המטופלים יכולים להמשיך בחברה שבה יבחרו, אך בתעריף המוזל. ההחזר שלנו למטופלים ניתן אך ורק על בסיס הצהרה והגשת חשבונית מס של חברות האמבולנס, כך שלא ברורה הטענה שהמטופלים לא שילמו עד כה, אלא אם כן מדובר בהתנהלות הנוגדת לחוק לכאורה. לא אנו קובעים את כללי הסל, אלא משרדי הממשלה. שאלות מדוע דורש החוק ממטופלי הדיאליזה השתתפות של 50%, יש להפנות עליהם. תגובת משרד הבריאות. עניין החזר הנסיעות לחולי דיאליזה בקופת חולים כללית הובא לידיעתנו בימים האחרונים ונמצא בבדיקה. לפי חוזר משרד הבריאות, קופת חולים אינה יכולה לחייב מבוטח להסעה באמבולנס בחברות שאימה נקשורה במכרז. ובכל מקרה, היא מחויבת בהחזר של 50% מההוצאה.